שלי יונה, אני מלמדת בתיכון על שם שיפמן בטירת כרמל. אני רוצה להזמין אתכם לחוויה לימודית מרתקת שאני והתלמידים שלי עוברים בכל שיעור מחדש. חוויה לימודית שמחברת אותנו להווה ולעתיד, שיעור באמצעות לוח אינטראקטיבי. אני רוצה להזמין אתכם יחד איתי כרגע לכיתת הפיזיקה. הנושא שלנו מרת? אשליות אופטיות. נכון מאוד. אוקיי. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לראות בתחום האשליות האופטיות. יש לנו רשת של קווים, האם הקווים האלה נראים לכם עקומים, ישרים? טל. נראים עקומים. נראים לך אלכסונים. כן. בואו נראה אם אנחנו יכולים להוכיח שהם בכל זאת מקבילים לגמרי. בשביל תלמידי בית הספר שיפמן בטירת הכרמל, שיעור פיזיקה הופך לחוויה לימודית מיוחדת במינה. הלוח האינטראקטיבי בכיתה והחומר המוחשי הרב גוני ששלי המורה מצאה באינטרנט ושילבה אותו בתוכנת הלוח יצרו מציאות חדשה בכיתה. בעצם קווים מקבילים לגמרי. מה לדעתכם יוצר פה את האשליה? מולה. הערבוב בין צבעי שחור ללבן גורם שזה ייראה כמו אלכסון. התלמידים קודם כל התעוררו לחיים. הם הפסיקו להיות עם ראש על השולחן ועסוקים במה הם כותבים במחברת בכל רגע, והם מחכים כל פעם לדברים הבאים שהתרחשו במהלך השיעור. בואו נלך לסוג נוסף של אשליות. הסוג השני נקרא אשליות עומק. יש לנו פה שלושה עמודים. מישהו רוצה לבוא לסמל לי את העמוד הכי גבוה? נוגל בו. כשיש לך את הלוח החם, יש לך את כל הקטע של המחשב, כל הקטע של הציורים, זה. אז זה יותר מעניין ואתה יותר מרוכז בשיעור. יש מישהו שעמוד אחר נראה לו יותר גבוה, פחות גבוה? לכולם פחות או יותר העמוד האחרון נראה הכי גבוה. בואו נראה אם זה נכון. שלי המורה יודעת שהמכשור החדשני העומד לרשותה בכיתה אינו התנאי היחידי להצלחת השיעור. השימוש בכל אמצעי המדיה בהכנת השיעור מאפשר ליצור תהליך למידה מעניין ואטרקטיבי. קודם כל, הכנת השיעור היא מול המחשב. במקום ללכת ולחפש חומרים בספרים ולצלם ולהתחיל לצייר ידנית על שקפים כשפעם עוד היינו עובדים עם מקרנים, היום אני עובדת מול המחשב, מול האינטרנט, כשהמחשב מלא בחומרים ובעזרת התוכנה של הלוח שמאפשרת לי כל מיני יישומים עם החומרים הקיימים במחשב, אני יכולה לערוך אותם לצורך השיעור. 8.2 בערך, מה עם זה? 8.2. יש לי פה שתי מפלצות. למי שהיא נראית אחת מהמפלצות גדולה יותר בהצבעה? לירן. בוא תזיז את המפלצת. ממש אוהב את הלוח החכם, כאילו לכתוב, אז כל פעם שהמורה אומרת שאלה, אז אני ישר מצביע, אומר, אני רוצה לכתוב. ואני אוהב לגשת לשם ולרשום על הלוח החכם, לא יודע, הוא ממש מענה. הכל באמת מוחשי. אני לא רק מדברת באוויר, אני לא שולחת אותם לאיזושהי תמונה סטטית בספר. הכל קיים על הלוח, ואני גם יכולה, בעזרת האביזרים של הלוח, להעצים את החוויה המוחשית. נקודה רחוקה יותר באופק, היא לא באמת יותר רחוקה, היא נראית כאילו יותר רחוקה, ולכן אני מצפה שהדמות פה תראה לי קטנה יותר. לכן אני נראית יותר גדולה. אמא חזירה ושני החזירונים הקטנים יצאו לטיול, אבא חזיר מסתכל עליהם מאחור. מילה אחת לא נכונה. ספיר. אבא. למה? בגלל שלהראות לך, אני חושבת שהוא באותו גודל כמו הקטנים. בואי תראה לי על הלוח. יפה מאוד. ספיר צדקה, זה לא אבא, זה אחד החזירונים הקטנים, הוא שווה בגודל לאחים שלו, וכמובן שלא לאימא. סוג נוצב של אשליות זה אשליות של כפל משמעות. באותה תמונה אפשר לראות כמה דברים שונים, לפעמים זה שני דברים שונים, לכן המושג כפל משמעות, לפעמים יותר. אני הרבה יותר קרובה לתלמידים, כי הלוח בעצם משחרר אותי. אני לא צריכה להיות עם הגב לתלמידים כל הזמן ולכתוב על הלוח, אני יכולה להיות עם הפנים אליהם, אני יכולה גם להיות יותר קרובה אליהם פיזית בכיתה.
פה אני לא שואלת אתכם, אלא אתם תצביעו לי מה אתם חושבים שאתם רואים. כבר אני אחשוף לפניכם שתי אפשרויות, לא תצביעו באצבע, תצביעו בשלטים. יש לי אפשרות גם להשתמש בערכות הצבעה, שהתלמידים בצורה אנונימית מצביעים, אבל אצלי במחשב אני כן רואה את התוצאות, ואז ממש להעריך אותם אפילו כמותית כמו במבחן. ההצבעה נפתחה ברגע זה, ומה שאתם מצביעים זה האם אתם רואים A קד לבן, או אם אתם רואים B שני פרצופים שחורים. נא להצביע. יותר כיף לי לענות בעזרת הערכות הצבעה. זה במקום שהמורה תבוא ותשאל שאלה, ואז כל אחד יצביע ורק אחד עונה. כולם יודעים וכולם מנסים להראות מה הם יודעים, וככה גם אתה זוכר יותר את התשובה שלך. בואו נראה את התוצאות של ההצבעה שלכם. 7 תלמידים רואים קד לבן, שאר התלמידים, כמעט שאר התלמידים, אחד רואה דברים מוזרים. רוב התלמידים ראו פה את הפרצופים השחורים. שוב, אנחנו בכפל משמעות, יש לכם פה שתי אפשרויות. כבר אני אתחיל את ההצבעה, אתם תצטרכו להצביע האם אתם רואים A, בחורה צעירה, או B, אישה זקנה, אתם יכולים להצביע. ערכות ההצבעה יותר עוזרות להבין את החומר בגלל התשובות והכל. העובדה גם שזה אנונימי, אף אחד לא מתבייש להגיד אני אתאה, אני זה, הוא עונה את השאלה שהוא מאמין שזה נכון, וככה זה יותר נקלט במוח, וגם יותר כיפי. כדי שתראו את האישה הזקנה, אני מתחילה מהפה שלה, אני אשים לה קצת שפתון, יש לה פה פה. רואים את הפה של הזקנה? אוקיי. נוסיף לה את העין הגדולה שלה, זאת העין של הזקנה, ויש לה אף ענק. כל זה האף של הזקנה. נכון שזה צורך עבודה של הכנת שיעור, אבל שיעור מוכן משמש כבר להמשך, לא צריך כל פעם לכתוב על הלוח מחדש. זה לא כל שיעור מתחיל מחדש, החומרים קיימים. בעצם לאט לאט יוצרים לעצמנו מאגר של חומרים, אפשר גם להעביר אותם בינינו, זה מגביר שיתוף פעולה בין המורים, ככה שהעבודה בעצם נעשית יותר קלה על ידי השקעה בסיסית שהיא לא כל כך גדולה. בואו נמשיך. שוב, יש לי תמונה, הפעם זה לא רק כפל משמעות, אלא ריבוי משמעויות, ואנחנו רוצים לזהות כמה שיותר דברים או כמה שיותר פרטים בתוך התמונה הזאת. מי רוצה להתחיל לבוא לסמן לי? אלא בואי. כיף להתערב בשיעור. אני אוהבת לצייר על הלוח החכם ולהשתמש בכל האפליקציות וכל השכלולים האלה. מבחינת הקושי שמפחדים ממנו בהתעסקות בלוח עצמו, קודם כל תמיד מתחילים מההתחלה. גם אני כשהתחלתי, התחלתי מלהחליף צבעים בלוח. וברגע שמתחילים, פשוט מניסיון, זה זורם, כל כך נהנים מזה. אנחנו עוברים לעוד סגנון שבעצם משתמש באשליות אופטיות כדי ליצור יצירות אומנות. הקובייה בלתי אפשרית. בואו נראה האם אפשר ליצור קובייה כזאת. במצגת היה קובייה לא הגיונית קראו לזה. שהיא בעצם שטוחה כזאת והיא לא באמת קובייה, ובהתחלה לא ראו את זה, ואחרי זה הכניסו אותם דרך הלוח החכם לסרטון, ודרך הסרטון ראו שזה לא באמת קובייה. אוקיי. אז דיברנו על אשליה אופטית, דיברנו על כל מיני אפשרויות של אשליה אופטית, אז בואו נראה את ההגדרה המסודרת. אז המוח מפענח את התמונה שמגיעה אליו, באמצעות העיניים, זה קורה בכל מצב. גם עכשיו אני מסתכלת אליכם, אני רואה תלמידים, המוח שלי מפענח את התמונה, אומר לי, את רואה תלמידים. המוח קובע חוקים לפיהם הוא מפענח את המידע המגיע אליו. למשל, ככל שחפץ רחוק יותר, הוא נראה קטן יותר. הלוח האינטראקטיבי הוא בעצם כלי. היישום שלו כבר תלוי במורה. ולכן כל מורה יכול לקחת את אותם כלים ולהתאים אותו למקצוע שלו. אם זו מורה למתמטיקה שבשיעור גיאומטריה צריכה כל כך הרבה צורות לסרטט והכל קיים לה באביזרים של הלוח, ואם זה כל מורה אחרת שהחומרים באינטרנט משמשים אותה, את אותם הכלים אפשר להתאים לכל מקצוע. אז בואו נראה לסיכום את התמונה האחרונה. תמונה מאוד מפורסמת של אשר שצייר מדרגות שלא נגמרות אף פעם. Morning, George. Morning, Sam. Beautiful day today. Sure
דרך הלימוד בכיתה החכמה מאפשרת למורה לשלב תכנים הנדרשים בשיעור עם טכנולוגיה מתקדמת וחומר מגוון וזמין, ומקרבת אותו אל השפה והטכנולוגיה אותם חווים כיום בני הנוער. בזה סיימנו אשליות אופטיות, תודה רבה. היה שיעור נהדר, אני מאוד נהניתי. השיעור היה ממש כיף, זה כאילו לא כמו כל שיעור רגיל עם לוח רגיל. אני רואה את התגובות של התלמידים, אני מאוד נהנית מהתגובות שלהם. אם נגיד המורה כותבת על הלוח ומסבירה, פותרת תרגיל, מי שלא הגיע לכיתה יכולה לשלוח לו את זה ישר הביתה. לדעתי, הלוח החכם שינה לגמרי מקצה לקצה את הלימוד, את הבית ספר.